היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לילי, חג לה שמח וזר לה. מה הביאו לך? מה זה? מה אמא ואבא עשו לך? תראי, מה זה למעלה? מה זה, אילי? רגע, הנה, תיכנסי מהר למיטה. תפתחי. תפתחי, יש לך מתנה, טוויפי. אני צריכה לפתוח את המטה. מה זה? קודם כל, תביאי משאלה, תעצמי עיניים, תביאי משאלה, תבקשי מה שאת רוצה. ותקבי את היד. תאספו. איזה יופי תזכי לשנה הבאה, עד 120 שנה. את יודעת בת כמה את היום? בת כמה את? את ארבע. נכון! בואי נפתח, בואי נראה מה קיבלת, הבלון אחר כך אנחנו נסדר אותו. מה זה? מי זאת למעלה? אלו? ומה היא אומרת לך, אלו קיטי? יום הולדת שמח, תגיד, רשום לך? בטח שאת. ויש פה משהו. מה זה? ידעתי. מה זה? קלפי! דומינו של אלו קיטי? ומה עוד? מה יהיה לה להגיד? מגירות שצריך להרכיב ולצבוע של אלו קיטי. איזה יופי. צבי, מה אתה מברכת, אילי? מברך לה מזל טוב, שתמיד תצליחי, ומזל טוב. ונועה מה מברכת את אילי? נועה, מה את מברכת? ילדה מצטיינת. מאחלת לך מזל טוב, שיהיה לך הרבה מתנות, ומזל טוב. ואני מאחלת לך שתהיי ילדה רגועה, שיהיה לך הרבה בריאות, ואושר, ושמחה. ונחת. תמיד תצחקי, שתמיד תהיי ראשונה בכל, שתמיד תהיי ילדה טובה, שהשם יברך אותך. אני מברך אותך דבר ראשון שתפסיקי להשתעל, שיהיה לך מזל טוב, מאבא, אוהב אותך, שלא תבכי כל הזמן, שתמיד תצחק. ושתהיי בריאה ותצחקי ותשמחי. עד 110. 20 שנה, ניפגש שנה הבאה.